דווקא בתקופת הקורונה עלו מחירי הנדלן, ועימם עלו גם כמובן מחירי הקרקע למגורים. לאחרונה יש מי שאומר שהמגמה הזו השתנתה. נדבר על כך עם עורך הדין ורואה חשבון, ירון טיקוצקי. היי. אז מה, אנחנו דווקא שומעים כל הזמן שהשוק רותח, שקונים דירה לפני שרואים אותה אפילו, יש תורים בקנייה הדירה, הנה רק שרון אמרה את זה עכשיו, אתה לא צריך לשפץ, אבל המגמה השתנתה לדעתך? יש דיבור על זה? אני באופן כללי טוען שהביקושים לנדלן למגורים במדינת ישראל הם יציבים. אוקיי. אני לא חושב שבצד הביקוש יש איזושהי תנודתיות מטורפת. אני לא חושב שהיה משהו לפני ואחרי הקורונה ובמהלך הקורונה. אני חושב שאת עיקר השינוי אנחנו רואים דווקא בצד ההיצע. והפער בין הביקוש היציב להיצע הלא יציב, ותכף נדבר למה הוא לא יציב, הוא זה שיוצר בעצם את התנודתיות, והוא זה שיוצר עכשיו את או בשנה, נגיד האחרונה, את הדהרה הזאת למעלה של המחירים. עכשיו, למה זה קרה? זה קרה בעיקר בגלל שיזמים בדרך כלל מגיבים באופן טבעי, אגב, זה לא שהיזמים בישראל הם, יש להם איזו תכונה מיוחדת, הם מגיבים קצת באיחור. כשהם רואים שוק שהוא בעייתי, הם מריחים, כן, שוק שהוא קצת בעייתי, הם מטבע הדברים, הם מזרימים פחות ביקושים לקרקע, וגם מתחילים לבנות פחות. ולעומת זאת, דווקא כשהם רואים שוק בריא, הם בעצמם אומרים, או, וואלה, השוק בורח לנו, בוא מהר נזרים ביקושים לקרקע ונתחיל לבנות. גם לוקח זמן בין מתי שאתה קונה את הקרקע למתי שאתה באמת יכול להתחיל לבנות, תהליכי רישוי במדינת ישראל לוקחים זמן, וגם זה גורם לזה שהשוק תמיד בצד ההיצע מגיב קצת באיחור, כן, למה שקורה. עכשיו, אנחנו נכנסנו למעשה לתקופת הקורונה במצב בעיניי של תת-היצע, זאת אומרת, היצע חסר, של נדלן למגורים. לעומת עודף, נגיד, היצע בקטע של נדלן למשרדים, היה חוסר. למה? כי 18, 19, כן, ובואכה תחילת 20, הבנקים ככה היו מאוססים עם איזה ליוויים הם מאשרים, איזה לא, יזמים פחדו, ולכן גם לא הזרימו ביקושים וגם לא התחילו לבנות יותר מדי. התחלנו תקופת הקורונה. עצירה בבנייה. ומה שקרה בדיוק, המחסור בהיצע יצר עליית מחירים. אין מה לעשות, פער בין ביקוש להיצע יוצר עליית מחירים גם במדינת ישראל. זאת אומרת, החסך בהתחלות בנייה, לגמרי, זה מה שיצר את תחילת הביקושים. עכשיו, לא רק זה, פתאום, אחרי כמה חודשים, גם ראינו שהקורונה זה דבר שא', אפשר לחיות איתו, וצריך לחיות איתו, וכולנו יצאנו מההלם, ויזמים פתאום התחילו להרגיש שהשוק בורח להם. והתחילו להסתער על אבל עכשיו יש אנשים שאומרים שיש איזושהי מגמת שינוי. אתה רואה את זה? אני חושב שכן, ואני גם חושב שטוב שכן. למה? משום שמה שאנחנו חווינו בחודשים האחרונים, ואמרה שרון קודם את השתמשה בביטוי שוק חולה, זה מאפיינים של שוק חולה. והוא חלה במובן הזה שאני חושב שיזמים התחילו להזרים ביקושים לקרקעות במחירים שלמעשה משקפים את מחירי הדיור שהם צופים שיהיו בעוד 3 שנים או בעוד 4 שנים. הם כבר לא קנו את הקרקע לפי השוק של היום, הם קנו את הקרקע לפי מחירי הדירות של עוד 4 שנים. וכן, יש כאן בעיה, ובעניין הזה אני חייב לתת ציון לשבח דווקא למערכת הבנקאית שלנו. אנחנו כולנו זוכרים שב-2008 אחת הסיבות שישראל לא הצטרפה למשבר, או לא הייתה חלק מהמשבר העולמי שהתחיל בארצות הברית, משבר הסאב-פריים, היה שהבנקים היו שמרנים. ואמרו, אנחנו לא נותנים משכנתאות של סאב-פריים, אנחנו נותנים משכנתאות למי שיכול לפרוע אותם. ואנחנו נותנים אותם בהסתמך על השוק של היום, ולא על השוק של עוד, לא יודע, עוד שנתיים. וזה בגדול גם מה שקורה היום, משום שהבנקים היום מאותתים ליזמים, חברים, אנחנו לא נממן לכם את רכישת הקרקע בכל מחיר. אם אנחנו לא רואים היגיון, ואל תבואו לנו עם היגיון של מחירים של עוד 2 שנים, כי אנחנו לא נממן את רכישת הקרקע, ואני שמח שהבנקים... אתה חושב שזה יביא לירידת מחירי הדיור? אז אני חושב שלא, והסיבה היא שבסופו של דבר, כמו שאמרתי, ישראל נהנית מביקוש מאוד מאוד יציב לנדלן למגורים. אני לא רואה מצב של ירידת מחירים, ואני גם לא חושב המערכת הבנקאית תיתן למחירים האלה. אז בעצם התייצבות, אתה קורא לזה? נכון. אני חושב שמה שנראה, אני מקווה שמה שנראה, זה איזושהי התמתנות בעלייה במחירים, ואני יכול להגיד לכם שמשיחות שלי עם יזמים, וגם עם קולגות שלי שנגיד מוציאים עכשיו נכסים למחירה, בהחלט כבר יש ניצנים שההשתוללות שראינו אותה בשנה האחרונה פחות או יותר, די נעצרת, וטוב שככה. וואו, טוב, זה ניתוח מאוד מעניין. ירון, תודה רבה שבאת. תודה רבה.